זה מה שקורה. הוא מודיע לי שהוא מתחתן איתי. הוא לא מבקש ממני, הוא מודיע לי. אבל מה הדבר הראשון שהוא עושה? עוזב אותה ומסתלק. הוא לא עוזב אותי, אבא. אני אקרא לה אליי ברגע שאוכל ונתחתן. אני אוהב אותה. אוהב אותה. אהבה. זה הסגנון החדש. מצד שני גם הסגנון הישן שלנו היה פעם חדש. מצד שני הם החליטו בלי הורים, אפילו בלי שטחן. מצד שני, האם לאדם בחווה היה שטחן? כן. מסתבר שגם את השניים האלה הפגיש אותו שטחן בעצמו. ובכן ילדים, החלטתי לתת לכם את רשותי ואת ברכתי. תודה לך, אבא. אתה לא יודע איזה אושר גרמת לי כעת. הייתה לי ברירה. תודה לך, אבא. ומה אני אגיד עכשיו לאמך? עוד חלום. אם תספר לה משהו, הלכתי לבקר איזה דוד עשיר, משהו כזה. פרצ'יק, איך לטפל באשתי אני עוד יודע. שלום. גולדה! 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 ראיתי עכשיו את פרצ'יק ורוברט. והם מאוד מחבבים זה את זה. ונתתי להם את רשותי להתערף, אני נכנס לבית. רצתה לי לשאול אותי? אני בכלל שואל אותך, אני האבא. מי הבחור? סתם קבצן, פרוטה אין עליו. זאת לא הייתי אומר. שמעתי שיש לו דוד עשיר, מאוד עשיר. הוא בחור טוב. אני מחבב אותו. הוא קצת משוגע, אבל אני מחבב אותו. ומה שיותר חשוב, אודל מחבבת אותו. אודל אוהבת אותו. אז מה אנחנו יכולים לעשות? זה עולם חדש. אהבה. גולדה. נו. אותי. את אוהבת. אני מה? אותי. את אוהבת. השתגעת. עם בנות מגודלות כבר, והטווח הבגרו. אהבה? מה פתאום? לך לשכב, זה החום. חטפת בקלקול מה. גולדה, שאלתי פעמיים. אותי. את אוהבת. משוקע. אני יודע, אבל אותי. את אוהבת. את אוהבת. 20 שנה בישלתי לך, כיבסתי לך, ניקיתי לך. ילדתי בנות. גם זו גאווה. נזכרת פתאום לדבר על אהבה. ראיתיך לראשונה רק מתחת לחופה, קצת חיוור. עצבני. טוב פחדתי. גם אני. אך כולם חכו, זה בזאת התאהבו, ועכשיו אני שואל, גולדה, אותי, את אוהבת? אני אשתך. אני יודע, אבל אותי, את אוהבת?